הספירה שלי לא 50 שנה. הספירה אצלי היא 69 שנים. אצלנו סופרים מהרגע שמשטר לא לגיטימי נוסד, משטר שחוטף ילדים, שמקרין לילדים לראש, שמזריק ליוצאות אתיופיה שלא יוכלו להתעבר, זה משטר לא לגיטימי מיסודו, משטר שמדרג אנשים לפי גזע, הוא משטר לא לגיטימי, לא 50 שנה, הוא לא לגיטימי אפילו לא יום אחד. אפילו לא יום אחד. משטר שבו לחיות בבית, זה רק פונקציה של החלטת השליט, בין אם זה באום אל-חיראן, בין אם זה בגבעת עמל, בין אם זה בגין פיגור בתשלום משכנתה, זה משטר לא לגיטימי. הארץ הזאת היא לכל יושביה, להנאת כל יושביה. וצו השעה למשטר שלא חירות מובטחת בו, לא שוויון אזרחים מלא מובטח בו, לא סולידריות בין הקהילות, הוא משטר שראוי להתנגד לו. לא לתקן אותו, לא לשפר אותו, צריך לבטל אותו ולייסד משטר חדש תחתיו לכל יושבי הארץ. סיגל, גיא, עמי, כל מי שעוסק בתחומים השונים של זכויות אדם, אנחנו לא מדליקים משואות בנפרד, אנחנו חזית אחת של התנגדות למען כל יושבי הארץ הזאת. ואנחנו יכולים להם, למרות שאנחנו קטנים במספר, חזית שלמה שכוללת את החרדים שגם הם מסרבים לגיוס, את הפלסטינים, את הבדואים, את האתיופים, את חלק מהמזרחים, כי חלקם כבר עמוק בתוך המשטר. אנחנו רוב יושבי הארץ, וזאת הארץ שאנחנו צריכים לייסד את המשטר בה לכולנו, ואני מתכבד להדליק את המשואה למען חזית התנגדות אחת לכל יושבי הארץ, למען דמוקרטיה לכולנו.